תחום הבינה המלאכותית מביא איתו חידושים בכל יום, ויחד איתם גם את התחושה שהטכנולוגיה הזאת תשתלט בקרוב על העולם, ויש מי שרוצים להיות שותפים להצלחה הזאת. ממשלת צרפת החליטה להשקיע כספים בתחום הזה, ננסה להבין עכשיו למה זה כל כך חשוב לצרפתים. נאמר שלום בעניין הזה לאושר עשור, מומחה לרגולציה והבטחת מידע, אורן ישראל. שלום אושר. שלום מיכל, מה שלומך? בסדר גמור. אז צרפת עכשיו מכניסה כמה השקעות ממשלתיות מאוד מאוד גדולות בתחום הזה של בינה מלאכותית. כמה הם משקיעים ולמה? אז צרפת משקיעה כמה מאות מיליוני יורו בתחום ה-AI. מכמה סיבות. אחת הסיבות הראשונות זה כל הנושא של הגאווה הצרפתית, למצב את עצמה כמדינה שמובילה תחום, זה תחום חדש, זה תחום מהפכני, היא רוצה להיות חלק ולהגיד גם אנחנו פה. ומהצד השני יש להם את חשש השפה, יש להם חשש ששפת ה-AI תהיה אנגלית בלבד, והם רוצים גם לשלב את הצרפתית ולהפוך אותה ליותר נחשבת ויותר מושכת, יותר ויותר גורמים להתעסק גם בצרפתית. שלא לתלמידים במדינות אחרות יהיה עוד תמריץ ללמוד רק אנגלית ולא עוד... לא עוד שפה, זה ממש עניין של גאווה לאומית שם. חד משמעית, כן. כן. טוב, אבל יש חסם מאוד מאוד בעייתי מבחינת צרפת, היא נמצאת באיחוד האירופי, אנחנו מכירים את הקשיים שהרים האיחוד האירופי על חברות טכנולוגיה, בטח בזמן האחרון, בכל מה שקשור לפרטיות ושיתוף מידע ורגולציה על תכנים, זה עשוי להיות חסם משמעותי בדרך להיות המובילה של השוק העולמי בבינה מלאכותית. אז אני חושב שדווקא פה זה בא לטובתה שהיא חברה אירופאית, להבדיל מהחברות האמריקאיות. אם אנחנו נראה את חברות כמו פייסבוק וכאלה, לא מתחום ה-AI, שעשו הפרות של הגנת הפרטיות והעבירו מידע של אירופאים מאדמת אירופה לאדמת ארצות הברית, אז הם נכנסו על כך במיליוני דולרים, וחברה אירופאית שהמידע נמצא גם ככה באירופה, נכון שהיא צריכה לעמוד בכל התקנים המחמירים של ה-GDPR והגנת הפרטיות האירופאית, אבל אמור להיות לה יותר קל להתמודד עם התקנה מאשר חברה אמריקאית לצורך העניין. וזה אמור מאוד להקל עליהם, וזה גם איזשהו תמריץ מבחינתם. עכשיו צריך לזכור, כן, היא חלק מהאיחוד האירופי, אבל צרפת באה ואומרת, אני פה עצמאית, אני רוצה למצב את צרפת ולא את כל אירופה. וזה חלק מהגאווה הלאומית שלה. אז תגיד, אם היא רוצה באמת ככה, אתה אומר גאווה לאומית, עד כמה היא מתקדמת בתחום? אנחנו רואים איזה שהן חברות צרפתיות פורצות דרך בתחום של בינה מלאכותית, שנראה שבאמת כל יום אנחנו מדווחים על איזה פריצה דרך חדשה בתחום הזה? אז קודם כל, חברות AI כאלה ואחרות קמות כמו פטריות אחרי הגשם, מהרגע ש-GPT נפתח לעולם, ו-AI זה לא נושא חדש, אנחנו גם מדבר על זה בביתי ישראל, אבל AI זה לא נושא חדש בכלל, פשוט הוא הגיע לתודעה ויותר ויותר מתעניינים בו. עכשיו, בצרפת אנחנו מכירים כרגע את חברת פולסייד, שהיא עשתה סבב גיוסים של 126 מיליון דולר, שזה סכום מטורף לחברת AI חדשה, שלא הרבה שמו עליה, ורוצה לתת פייט ל-ChatGPT ולמתחרות החזקות האמריקאיות. אז זאת החברה הצרפתית הכי גדולה כרגע שאני מכיר בתחום ה-AI. אני בטוח שיש עוד כל מיני חברות קטנות וסטארט-אפים, אבל ייקח להם זמן לתפוס תאוצה. אוקיי, אני ככה אולי מילה רק על הרגולציה בישראל, פשוט נגמר לנו הזמן, אז ממש בקצרה, איך הרגולציה בישראל על תחום הבינה המלאכותית? אז הרגולציה בישראל קצת מנסה לחכות את הרגולציה באירופה, למרות שכרגע אין בישראל, אנחנו מתעכבים, כן. הממשלה לוקח לה המון זמן, יש ועדה בכנסת שמנסה ליצור ולגרום לזה להתאבות, אבל זה לא קורה. טוב, עוד נראה שהם מתקשים עם רגולציה לאינטרנט, אז... חד משמעית, כן. עם בינה מלאכותית. נראה, אולי נדבר עוד 20 שנה, נראה אם יש רגולציה. אבל מבחינת סטארט-אפים... עושר עשור, כן. מבחינת סטארט-אפים ישראלים, כבר כולם מתעסקים ב-AI, כבר... כן, בוודאי. זה העתיד. אושר עשור, מומחה לרגולציה והבטחת מידע, אורן ישראל, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לך.